Happy Daylight Warriors, Zohar Va'etchanan, verse 25. Shama Rabbi Pinchas de'ativ abatre unshake, b'cha v'chayich, amar gur aryeh, let man de'kaem kamayhu, man yachil le'kaima kame v'avuha be'alma, zaka'ahu la'kehon de'tzadikaya, v'zaka'ahu la'ki be'hay'alma, u'v'alma de'ateh. דזכנה להי, על דה כתיב, יראו צדיקים וישמחו. Verse 26. רבי אלעזר פתח ואמר, קרב אתה ושמע וגומר, תחזה, בשעתה דהתייהיבת אורייתא לישראל, כולהון קולות השתחחו, וקודשא בריך הוא יתיב על קורסיה, ודה מגו דדה התחזה, ומילולה דדה נפיק, מגו הילאה דעלה, ודה הוא רזה דכתיב, פנים בפנים דיבר אדוני עמכם, בהר מתוך האש, דמילולה נפקה ומליל מגו אשה, ושלהובה, דדחה ללבר, בדפיקו דרוחי ומיה, דיהבין חלה, דאשה ורוחה ומיה, מגו שופר, דאיהו, כליל לחולהו נפיק, וישראל התרחיקו מדחילו דה. Verse 27. ובגין כך, ואת תדבר אלינו, לא בעינן בתוקפה עילאה דילעילה, אלא מאתר דנוקבה ולא יתיר, ואת תדבר אלינו וגומר, אמר משה, ודאי חלשתון חלה דילי, חלשתון חלה אחורה, דילמלא לה התרחקו ישראל, וישמעון כל ההיא מילה קד בקדמתה, להווה יחיל עלמה למהווה חריב לבטר, ואינון הבו קיימין לדרי דרין. Verse 28. דהה בשעתה קדמתה מיתו, מי טעמה? בגין דהכי יצטריך, דהה אילנה דמותה גרים, לבטר דחיו וקמו וקסגו. ובאה קודשה בריחו לעלה לון לאילנה דחיי, דקאם עלהו אילנה דמותה, בגין למהווה קיימין לעלמין, התרחק ולה בעון, כדן התחלש חלה דמשה עליהו, והתחלש חלה אחורה. אמר קודשה בריחו, אנא בעין לקיימה לכו באתר עילאה, ולהצדבקה בחיים, אתון בעיתון, אתר דנוקבה שריה, ובגין כך, לך אמור להם וגומר, כל חד יהח לנוקבה, והתייחד בה. I'm wishing all of you have a beautiful day, and all the best.